זאת מיריך קרחנה. הסתתי את הגבינה, קיללו האמנים. פתאום התחיל הצוף סירחון השמאלנים. מזרח ואשכנז, מאז ולתמיד. אין לך תרבות אם הסבא לא עמיד. המרצה עוד בסק, תתעזרו בסבלנות. מלחמות אשכנזים, ניפגש ברבנות. בסוף יהיה שוויון, מילה של מירי יש. אל תעלו לי את הסעיף, חבל, יבוא מחבש. כן, עיתון דה מרקר חושף את האמת מאחורי עולם התרבות. ענבל, תרצי לומר את דברייך? בוודאי, לפני עיתון דה מרקר עמדה שרת הבריאות, הבריאות, עוד מעט. שרת, לאט לאט, היא תתקדם. בקדנציה הבאה. שרת התרבות המהממת, הכנה ושוחרת הצדק שלנו, ואמרה את הדברים האלה. עכשיו, כאילו יכולתי לשמוח עם כל האמירות של כל האומנים שאומרים השרה צודקת, למה עכשיו? למה נתתם לה לספוג את כל כיתונות האש הזו? למה רק עכשיו הם מתעוררים? אז עם כל הכבוד לזה שהם אמרו, אני עדיין לא קופצת משמחה. חבר'ה, אני... הכל ידוע, הרשות נתונה, אנשים אוכלים ושותים מהחמאה הזאת כבר 70 שנה. הנה גילו, שלמה ארצי, שמחובר לנועם סמל, שהבת שלו והבת דודה שלו, וגיל אלמגור, ויעקב אגמון, וכולם תוכנים וזה מיליונים, ואל תתבלבלו, זה לא מלחמה על תרבות. ומירי רוצה, אתה אמרת שאני בעד העשירים, ומירי רוצה לפרק את הכסף של העשירים, וכולם ידועים, 70 שנה. אני, הוא מבקש הכללה. כל אותה חונט התרבותית אלק שזה לא קשור לתרבות בלירה, זה חרטה, זה פוליטיקה, כוח וכסף. ובאה מירי רגב לראשונה בתולדות מדינת ישראל ואמרה מפרקים. האם זה שמאל או עניין של גזע? אין לזה קשר שמאל ימין. אין שמאל ועניין של גזע? לדעתי זה הרבה יותר תפיסה של מי תרבותי מי לא תרבותי. לא שמאל ולא ימין. מותר לי כאיש לא תרבותי לומר מילה? אחרי... אני שואל, אבל אני באמת, קודם כל, אני רוצה לומר לכם, אתה תולה הרבה תקוות במיר רגב, ואני אומר לך, אתה בסוף מתברר שם תקוות שווא. כי הייתה גם שרה לפניה, מהליכוד, שקראו לה לימור לבנת. אשכנזיה. וגם היא דיברה לו. אשכנזיה. אני מסכים עם אמבה. אשכנזיה. לא יעזור לכם, פה קבוע כלב. הבדל קריאה. אבל זה מה ששאלתי אותך קודם. הבדל קריאה. אז אני רוצה להגיד. אני אמרתי לא... רגע, לא ביחד, לא ביחד. רגע, לא ביחד. אף אחד לא מדבר עכשיו. אבל אני לא יכול להגן על... אני אשכנזי היחידי פה בחבורה, תנו לי להגן על אשכנזי. רגע, אבל תתקוף, תן לי לתקוף קודם. אני טוען שזה לא עניין של אשכנזי וספרדי, זה בעצם הליכודניקים. הליכודניקים... תנו לי לסיים את הרעיון שנעבור. אני חושב שזה ליכודניקים, ולימור לבנת צעקה על זה, דיברה על זה, אבל בתכלס לא עשתה כלום. לא, לא. במירי רגב יהיה אותו דבר. האקסטזה שהני דיבר עליה, ההם וההם, זו אותה חונטה אליטיסטית, אשכנזית, חלקם ימניים, חלקם שמאלים. אני מסכים עם כל מה שהוא אמר. אבל אשכנזים שכל אחד, אחד ממנה את השני, אחד ממנה את השני לוועדה כזו. אני מסכים, שלמה. אני מנה את דיון. וואי, זהו, נגמר, אז תדעו שם להגיד את הדבר. בוא, תשלים עכשיו, אנחנו משלימים עכשיו. אני חושב שאתם בכלל חצופים, שאתם חושבים שלמזרחים יש תרבות, שאתם חושבים שלעיירות פיתוח יש תרבות, שאתם חושבים שאנשים בכלל מבינים משהו. התרבות כולה היא בתל אביב של האשכנזים. לילה לבן אירופה. 30-40 שנה פה בארץ שולטים, ואסור להחליף את השלטון שלהם. רק האשכנזים הם אנשי תרבות. מזרחים אין להם שום תרבות. תגיד, לילה לבן אירופה. נראה לי שבני לא הבין את ה... הבנתי טוב מאוד. הבנתי טוב מאוד. שלמה. כל מה שהם אמרו. אני מבטר לשלמה שהוא אמר שאני מעשירים. כן, אתה כבר לא... אחרי זה אתה מבטר לו. שלחת לו. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו. ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.